שאלו אותי, מה כפות את קיים? הוא קיים, בתנאי כפות להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? הסכם אוסלו קבע בשעתו כי ישראל תמסור בהדרגה שטחים לפלסטינים בשלוש פעימות שונות, אלא אם בשטחים האמורים יימצאו התנחלויות או אתרים צבאיים. כאן מזהה ביבי פרצה. אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. אף אחד לא... לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמוהו. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם, והשררתי, היה חתום. למה זה חשוב? כי מאותו הרגע עצרתי בעצם את ההסכם עצמו. ולמרות זאת, אדם משלנו, שידע שזו תרמית ושאנחנו רוצים להתאבד עם הסכם אוסלו, נותן באמת לדוגמה את חברון. את זה אף פעם לא הבנו. את חברון זה קורה, זה הדבר שקורה. אחד מהרבנים המפורסמים שאני מאוד מכבד אותו, רב של ארץ ישראל, אמר לי, מה היה אבא שלך אומר? הלכתי לאבא שלי. אתם יודעים קצת על העמדות של אבא שלי? הוא לא בדיוק יונה צחורה. אז אבי שמע את השאלה, הוא אמר, תגיד לרב שהסבא שלך, הרב נתן מליקובסקי, היה יהודי חכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהישבר. החוכמה היא להיות שם ולשלם מחיר מזערי. כראש ממשלה. אני מעניש לי.